חברים, כאן TVT גיימר בעוד סרטון חדש. היום אנחנו עומדים לקנות סקין שאני מאוד מאוד אוהב, ונראה לי שהוא ממש יפה, לאדגר. אנחנו עומדים לקנות את כל החבילה שלו, ובואו נתחיל. אוקיי, סקין לדעתי יפה ממש, גם סמל שחקן. ספרי לא כל כך אהבתי, אני אגיד את האמת, אבל יאללה על החיים ועל המוות. אני מצטער אם אתם שומעים רעשי רקע, זה פשוט אני במקום עם מלא רעש, אז הכל טוב. טוב, יאללה, סקין מטורף. אוקיי, מה קורה? אני הלכתי רגע לשנייה, פשוט היו צריכים אותי למשהו. טוב, אז איפה היינו? אוקיי, בסקין מטורף באמת. טוב, יאללה, בוא נראה מה עוד קיבלנו. 200 קוינס, אני אשתמש בזה, זה טוב לי. אני רוצה לקנות סקין כסוף דינמייק, זה יהיה בסרטונים הבאים. אוקיי, פה יש סיכה, שאם אני לא טועה כבר הייתה מתישהו. אוקיי, אבל הכל טוב. טוב, יאללה, בוא נראה. אוקיי, טוב, סיכה שנראה לי שכבר הייתה, אמרתי את זה, אבל אוקיי. טוב, פה אנחנו צריכים לקנות שוב, ואני כבר רואה עוד 5 דרופים, זה יהיה מעניין. טוב, מי שלא ראה, יש לי גם 7,000 בלינג. אולי בסרטון הבא אני אקנה איזה סקין שתבחרו. תכתבו בתגובות. אוקיי, הוא אדיר על הראשון, סליחה על הבאגים. אוקיי, הוא עוד פעם אדיר. אוקיי, 200. אוקיי, נדיר. אוקיי, נדיר זה טוב. אם אתם לא יודעים, כל פעם שיוצא לך נדיר, זה מגביר לך את הסיכויים לזכות ב100 דרופים אגדיים. אז כאילו, אני אשמח. הוא מדהים! מה יוצא? אוקיי, אז אני חושב ש5 סטאר דרופים היו בסדר, אוקיי. שוב, סיכה, זאתי לא הייתה, אני בטוח. אוקיי, עוד מעט יש לנו אגדי. אני ממש מחכה לאגדי, אוי, אני כבר רואה את האגדי. אוקיי. אולי כבר הסרטון הזה נקנה סקין כתוב לדינמייק. עוד נראה, טוב, יאללה, מוכנים על האגדי. המכפיל XP כבר לא כל כך חשוב. אוקיי, עכשיו משהו שבאמת, חוץ מהסקין ואדגר, חיכיתי לו. האגדי בחינם. טוב, יאללה, מוכנים? אוקיי. אני לא רואה. אתם לא רציניים. טוב, תודה שצפיתם.